לאחר בדיקה מעמיקה ברמת הדרג וברמת הזרג, אני מאשר שכבשנו היום בטעות את עזה, והרגנו 2 מיליון מתושביה. אני מדגיש בטעות. בסך הכל שלחנו כמה אוגדות ליום כיף בצומת שוקת. הן פנו ימינה במקום שמאלה, ומכאן לשם כמה מקומיים התחצפו. אז כבשנו את עזה והרגנו את הערבים. בטעות. שלא יהיה לכם ספק. החיילים שהתחילו את הקטטה ירותקו לבסיס. אבל זה לא היה בכוונה. טעויות קורות, ולמרות זאת אני מוצא לנכון להתנצל בפני התושבים שמתו. ולהקדיש להם שיר, קבלו את בנות המטכ"ל ואת שוסטר מהשבק. בטעות הרגנו את כל הערבים, מי לעזאזל נתן לנו רובים? ולמרות שהם היו קצת בעייתים, מי יבנה לנו עכשיו את הבתים?